אני הדס מעודה חלפון מליחין, 40 שנה במקצוע בספרות. התגלגלתי לכאן מסיפור אישי שלי הייתה נשירת שיער, ועברתי כמה השתלות שיער, שראיתי שזה לא מסתדר, אז קניתי פאה, ומשם התחלתי להתגלגל. דקלה פרסמה איזשהו כנס שעשתה, החלטתי שאני הולכת, דיברתי איתה באותו ערב, הייתה לי איזושהי אינטואציה בנשמה, שדקלה היא מתאימה לי, ואכן צדקתי. דקלה היא אישה מדהימה, כולנו פה בקבוצה ממש מאושרות ממנה, נהנות ללמוד איתה. היא יודעת להעביר את החומר בצורה הכי מבריקה שיש, הכי קלה שיש. איך תופרים פאה, מה, כל החומר הזה, העומס של החומר, אתה מקבל בהתחלת ההלם. לאט לאט בהמשך אתה מתחיל לעכל את זה, והיום אנחנו יכולות להגיד שאנחנו לכיוון של פאה. ממליצה מאוד לבוא ללמוד כאן. נהנית לבוא כל יום רביעי, אני עוזבת הכל, עוזבת את העבודה, פשוט באה לפה מאזור חדרה, נהנית מאוד. ממליצה לכולם לבוא ללמוד אצלה.